דיווחים בסוריה, טילים של צהל פגעו במספר דירות בלב דמשק, מיד כל הפרטים. אחרי ההתבטאות אתמול והביקורת, השר סמוטריץ' עולה להתקפה. עוד בוקר שנפתח במתקפות הרסיות של התקשורת והפוליטיקאים מהשמאל נגד הציונות הדתית, כך אמר. ובגץ דחה פה אחד את העתירה נגד מינוי בן גביר לתפקיד השר לביטחון לאומי. שלום לכם, אנחנו עם הזירה המרכזית של יום רביעי, היום ה-138 למלחמה. מיד נהיה כאן עם סערת הדברים של השר סמוטריץ' בעניין החטופים, עם עניינים פוליטיים נוספים. כאן לצידי באולפן כבר נמצאים מנחה תוכנית ארץ חדשה, מורן אזולאי ובל קרני, שלום לשניכם. שלום. תחילה אנחנו עם דורון קדוש, הכתב הצבאי של גלי צהל. שלום דורון. שלום נדב, צהריים טובים. טוב, העיניים שלנו כאן מופנים היום, מופנות דווקא היום לדמשק, שני פיצוצים שמתרחשים שם. נכון, אנחנו מדברים על שני דיווחים על תקיפות של חיל האוויר במרחב הזה של דמשק, שצריך להגיד, התקיפה הראשונה הייתה ממש על בניין מגורים, יותר נכון, לטירה ממוקדת בתוך בניין מגורים, בשכונת כפר סוסה, שנמצאת בדרום דמשק. שם, כפי שזה נראה, אנחנו לא יודעים אם הפעולה הצליחה בסופו של דבר או לא, אבל נראה שמדובר לפחות על ניסיון לבצע סיכול ממוקד, לבצע חיסול. בהקשר הזה אני גם אזכיר ששכונת כפר סוסה היא שכונה שמארחת הרבה מאוד בכירים איראנים, אנשי משמרות המהפכה, אנשי חיזבאללה, אנשי כוח חוץ של איראן, ויכול להיות שאולי זה היה היעד, כפי שמדווחים לפחות בתקשורת הערבית, היעד היה אישיות איראנית, כך לפי ה... דיווחים ששמענו היום. כן, אין ספק שמדובר באירוע מעניין שם. דורון, בוא נדבר על מה שקורה ברצועת עזה. כוחות צהל ממשיכים את התמרון הקרקעי בח'אן יונס, אבל מה קורה לגבי רפיח? כן, לגבי רפיח זה עניין של החלטה מדינית. בסופו של דבר, הדרג המדיני עדיין לא החליט לצאת לפעולה ברפיח. הצבא, אני חושב, גם הרמטכ"ל בקולו ובעצמו אמר בצורה מפורשת שהוא מבחינתו אישר תוכניות כבר 3 פעמים לפעולה ברפיח. זאת אומרת, הצבא מוכן וערוך, אם צריך, מחר בבוקר להתחיל לפעול. כמובן לא לפעול צבאית מיד בהתקפה, אלא להתחיל בתהליכים של פינוי אוכלוסייה וכל מה שמשתמע מכך. אבל זה עניין של החלטה של הדרג המדיני. יש כאן כמה מכשולים בדרך. צריך קודם כל לפנות האוכלוסייה, צריך לסיים את הפעולה בח'אן יונס, שזה עדיין משהו שלא קרה. צריך לוודא שיש לאוכלוסייה לאן להתפנות, להכין לה מחסות, להכין לה מחנות אוהלים, מחנות עקורים. הדבר הזה לוקח זמן, נדמה לי שאלה השיקולים המרכזיים בלמה הדרג המדיני עדיין לא מקבל את ההחלטה. כן, וצריך לומר שגם ההשתאות הזו נותנת למעשה למדינת ישראל עוד זמן לקראת המגעים ביחס לעסקת חטופים, וגם חודש הרמדאן שמתקרב. דורון, קראתי דיווח על כך שבצהל רוצים, בצהל, במדינת ישראל רוצים לחצות למעשה את רצועת עזה לשניים. תראה, אנחנו מדברים כבר על רצועת עזה שהיא חצויה לשניים, לצפון הרצועה ולדרומה. יש את המסדרון למעשה שמגיע מבארי, מה שמכונה פרוזדור נצרים, מגיע מבארי עד הים, זה מרחק של בערך 10 קילומטרים, קצת פחות, והמסדרון הזה קיים ומוחזק על ידי כוחות צהל כמעט מתחילתו של התמרון הקרקעי, כבר כמה חודשים. רוצים לעשות מה שנקרא מיסוד של הדבר הזה, זאת אומרת, להקים כל מיני תשתיות צבאיות של צהל לאורך המסדרון הזה, כדי לאפשר שהייה ממושכת של כוחות הצבא לאורך המסדרון, וכדי לוודא שצהל יצליח לאורך פרק זמן ארוך, כנראה עוד כמה חודשים לפחות, אולי אפילו מעבר לכך, לבטל את הרצועה לצפון ודרום. הדבר הזה מאוד חשוב, כי הוא למעשה מנתק לחלוטין שני חלקים של רצועת עזה, הוא לא מאפשר לתושבים לחזור, הוא לא מאפשר גם לחמאס לחזור לצפון הרצועה, הוא מאפשר רק ירידה דרומה, ובאופן צהל יכול לשלוט במה שקורה בצפון הרצועה בצורה די טובה, ובאופן הזה גם לבלום כל הזמן את המעבר ואת הבריחה של מחבלים ממקום למקום, כדי לא לייצר כאן מצב שאנחנו משחקים חתול ועכבר עם חוליות המחבלים של חמאס. כן, ברור. דורון, מילה לסיום ברשותך בעניין החקירה, התחקירים שבצהל הודיעו שהם יבצעו.
לגבי כל מה שקשור לשבעה באוקטובר. כן, תראה, אנחנו מדברים על תחקירים שהם קודם כל יהיו תחקירים פנימיים, כמו שמקובל בצבא, ולאחר מכן תחקירים חיצוניים. מתחילים בתחקירים פנימיים שימשכו כ3 חודשים, אחרי זה יגיעו גם צוותי התחקיר החיצוניים. אנחנו עדיין לא יודעים להגיד האם הרשימה שפורסמה אז בזמנו למופז ואלופים נוספים לשעבר, הם יהיו בסופו של דבר צוותי התחקיר החיצוניים, או שאולי בעקבות ביקורת שנשמעה על האנשים ששובצו למשימה, ביקורת גם מצד הדרג המדיני וגם ביקורת ציבורית, יכול להיות שאולי השמות יהיו קצת שונים והם ישתנו, אבל בסופו של דבר מה שחשוב זה שכרגע הצבא מחליט לתחקר את עצמו פנימה, זה ייקח זמן, אבל בסופו של דבר אפשר לקוות שהתחקירים האלה יהיו נוקבים, יהיו מלאים ויוצגו לציבור באופן מלא כמובן. דורון קדוש, הכתב הצבאי של גלי צהל, תודה רבה לך. תודה רבה. חוזרים אלינו לכאן לאולפן, מורן, יובל, שערה, או מיני שערה, תבחרו אתם את המילה, לאחר התבטאות של השר סמוטריץ' אתמול בכאן 11, בואו נשמע את הדברים שלו. כן, אבל יש משהו שאנחנו לא מחזירים עדיין, וזה 134 חטופים. עוד רגע נדבר, אתה צודק. לא, זה הדבר הכי חשוב. אנחנו מתאמצים, לא, זה לא הדבר הכי חשוב. החטופים זה לא הדבר הכי חשוב? לא, לא, אבל חבל, למה אתה רוצה תחרות? מה זה חשוב עכשיו? הכל חשוב, חשוב לנצח ולהשמיד את חמאס. 134 ישראלים וישראליות שנמקים במנהרות בעזה, זה לא הדבר הכי חשוב כרגע? לא, עוד פעם, זה חשוב מאוד. אבל גם אתה הרי, מה זה הכי חשוב? גם אתה מבין שהאמירות בכל מחיר הן אמירות לא נכונות וחסרות אחריות. צריך להחזיר את החטופים, אנחנו מחויבים לזה ופועלים. הדרך היחידה לעשות את זה, זה פשוט להכניע את חמאס. מורן, מדובר בפליטת פה? קודם כל דובר בניסוח לא מוצלח, נתחיל מזה של סמוטריץ', שגם בעצמו מבין וגם מצטער עליו בדרכו שלו, הוא כבר מוציא שתי עברות מאתמול, אחת ממש אחרי הפרסום, אחת היום בבוקר, וגם מייחס את זה לתקשורת. ואחרי שאמרנו את זה שמדובר בניסוח לא מוצלח, וגם אם תרצה פליטת פה, כי אני מניחה שאם הוא היה חוזר על הרעיון הזה, הוא לא היה אומר את זה שוב, בטח ככה. אבל כאן אני כן רוצה להגיד עוד דבר. יש הבדלי גישות, יש שתי גישות היום בממשלת ישראל ובציבור הישראלי על שאלת המחיר. האם החטופים תחילה או האם מיטוט שלטון החמאס תחילה? סמוטריץ' שייך לפרק, לפלג שחושב שקודם כל מיטוט שלטון החמאס. ואני יכולה להגיד לך שממש היום שמעתי כאן במסדרונות הכנסת על חברי כנסת ושרים בכירים שלא יוצאים להתראיין בתקשורת כדי לא להגיד את הדברים שאמר סמוטריץ' והם מאמינים בהם. מיטוט שלטון החמאס ורק אחר כך החטופים. כלומר, החטופים זה לא הדבר הכי חשוב עכשיו, הוא אמר. פחות או יותר ככה, בניסוח כזה או אחר. כן, אמירה מעניינת. אגב, צריך לומר שהדברים האלה לא נאמרים בחלל ריק. צריך לומר שבשבועות האחרונים יש איזשהו ניסיון, אפשר לקרוא לו פוליטי, אפשר לקרוא לו ניסיון ערכי אולי, בשאלת המחיר כמו שמורן ציינה, לעשות איזושהי חלוקה, אם אתה תומך עכשיו וכאן בשחרור החטופים, אתה מזוהה ככה, ואם אתה לא תומך כאן ועכשיו בשחרור החטופים, אתה שייך למחנה אחר. אז הדברים האלה נאמרו, אני חושב, בגלל אותה אווירה קיימת. סמוטריץ' מבטא את זה אולי בצד הקיצוני שלה. אני כבר לא מדבר על אנשים באולפנים שבאמת יוצאים באופן קיצוני. מדובר בדעה לגיטימית, ואנחנו שומעים אותה גם, צריך לומר, בקרב משפחות החטופים. אז אני אגיד לך משהו על העניין הזה. קודם כל, הדעה היא לגיטימית. האמירה היא בעייתית מאוד. אתה שר בישראל, אתה חבר קבינט, במשמרת שלך נחטפו אנשים מבתיהם, נרצחו במסיבות, מה שזה לא יהיה, ואתה לא יכול לבוא ולהגיד, רגע, זה לא חשוב. כלומר, גם אם הדעה הזאת היא דעה לגיטימית ונכונה, ואפשר להתווכח עליה, את יודע מה? כמו שמורן אמרה, יש שרים שלא רוצים להתראיין כי הם פוחדים ליפול בלשונם, אז גם כבודו, השר סמוטריץ', יכול להגיד את הדברים האלה אחרת. הוא יכול להגיד את זה אחרת, אבל אני כן רוצה להגיד, וזה דבר לא פופולרי להגיד, וזה אולי גם קצת בעייתי, יש שרים שמותר להם לחשוב אחרת על שלטון, על מיטוט שלטון החמאס. הם חושבים את זה, אומרים את זה, ואוקיי, בואו נדע כולנו ונשפוט, כל אחד בציבור ישמע את הדברים ויחליט מה מתאים לו ולמה הוא מתחבר. וכל עוד מדיניות הממשלה או החלטות הקבינט הן לא כאלו, אז הם יכולים לומר את דעותיהם. כן, אגב, אתה יודע, מצד שני יש את המשוואה ניצחון מוחלט. אז אני חושב שלי יותר חשוב עכשיו כאזרח במדינת ישראל, שכמו כולם עברו פה טראומה קשה מאוד, לדעת מה זה ניצחון מוחלט? מה זה בדיוק הניצחון המוחלט הזה? האם, אתה יודע, זה להחזיר התיישבות לרצועת עזה? האם זה שחרור החטופים? שחרור החטופים. האם זה לחסל את כל החמאס, שלא יהיה שום שריד של אנשי חמאס ברצועת עזה?
אנחנו מדברים בסיסמאות, פחות בתוכן, וזה מה שקורה. טוב, בואו תשמעו יחד איתנו את הדברים שנאמרו היום בשיחה בין מתן כהנה, חבר הכנסת כהנה, מהמחנה הממלכתי, לאביגדור ליברמן מישראל ביתנו, בוועדה לביקורת המדינה. הנה. אגב, בשנה האחרונה זו ועדה שלכם, אני אשמח אם אתה תשב פה. בבקשה, אדוני. מקווה שיהיה בחירות עוד לפני. לא. אני משתדל באמת. לא נראה שאתם משתדלים. די, חברים, בבקשה, אדוני. מה שנשאר לך לשכנע את ג' ג'. תראו, רק הדלקתם. כשתיכנס לממשלה זה יקדם את הבחירות. לשכנע את ג' ג', כן. אפשר לשכנע אותם בכלל, מורן? אני מאמינה שכן, אם מישהו יקדיש את תשומת ליבו לדבר הזה ויגרום לאווירה הציבורית המתאימה סביב האירוע, אז בסופו של דבר זה יקרה. זאת אומרת, גנץ, האיש שיושב על הר של מנדטים היום ונמנע מלעשות טעויות בחסות ישראל לפני הכל, ואנחנו קודם כל טובת המדינה וכו', אם יתחיל כאן לחץ ציבורי שטובת המדינה על הכף ומי שמסנדל אותם שיקולים לא ברורים זה בני גנץ, הוא יתפשר. שאלה, מה מידת המוטיבציה של נתניהו לעשות עניין כזה? אני חושבת שהוא היה מעוניין בזה, אבל אנחנו יודעים שכשנתניהו רוצה, זה נראה אחרת. ולכן, כל עוד זה לא נראה אחרת... את אומרת, התפשר, ואני טועה לעצמי, הוא התפשר עד כדי יציאה מן הממשלה וקריסת המגדל הזה של עמודת הסקרים? אני לא חושבת שהוא... אני חושבת שהוא מחשב היטב את צעדיו, כי הוא אחד השחקנים שיש להם הכי הרבה מה להפסיד, ולכן אנחנו רואים שהוא מסוגל, הוא מוכן לבלוע לו מעט, והוא מוכן ככה להתפשר על מהדברים, העיקר להישאר. יש איזושהי שחיקה ברצון של הציבור שלו שהוא יישאר, אבל עדיין המספרים הם מאוד מאוד גבוהים סביב הישארות בממשלה, כל זמן שעסקה עוד לא קרתה, ולכן הוא יעשה את השיקול הזה קודם כל. יובל, אומרת, מדברת מורן על בני גנץ ועל השיקולים הפוליטיים ועל ישראל לפני הכל, אבל מה עם איזנקוט? הדמות הלא פתורה הזו, שראינו את הרעיון שלו בעובדה, אנחנו זוכרים את הדברים שהוא אמר שם. ועבר די זמן מהאירוע הזה עד למסמך אייזנקוט שחשף השבוע ירון אברהם. כן, קודם כל אני לא חושב שזה קשור לג' ג', אני חושב שזה רק קשור לבית נון, קוראים לו בנימין נתניהו, ראש הממשלה, הוא זה שצריך בסך הכל להגיד, אני מכניס את ליברמן לקבינט המלחמה, וליברמן בפנים, הרי ליברמן אמר, אין לי שום דרישות, לא מיניסטריאליות, לא תפקידים, לא כיבודים. אני לא חושב שבני גנץ ואייזנקוט יכולים להשפיע על נתניהו בלהכניס את ליברמן לממשלה, גם שגם להם וגם לנתניהו יש שיקולים פוליטיים בכניסה של ליברמן לממשלה. האינטרס פה מצטלב. ליברמן כרגע נהנה מהאופוזיציה שבה הוא נמצא. הוא גם ימין וגם יכול להרשות עצמו לתקוף את הממשלה כי הוא לא נמצא שם. כי קל לתקוף מהאופוזיציה, צריך לומר לא, שאתה בלי אבל הוא... אחריות על הכתפיים אבל שלך. אבל הוא גם באמת אומר, שאלתי אותו באחת מישיבות עשייה, מה הפכת, אתה פתאום הפכת להיות מימין לליכוד, קרוב יותר לסמוטריץ' ובן גביר, הוא אומר לי לא, אני הימין היחיד שנשאר היום במדינה כי מה שהם עושים זה לא ימין ובטח לא מלא מלא. אז צריך להמיד, ליברמן כרגע נהנה מהפוזיציה, מהסיטואציה שבה הוא נמצא. עמודת המנדטים שלו גם כן עולה, אם בני גנץ מרוויח מזה שהוא בממשלה, ליברמן מרוויח מזה שהוא באופוזיציה, ושוב בסוף זה תהיה החלטה של נתניהו האם להכניס את ליברמן, לדעתי הסיפור הזה כבר מת, זה כבר מאוחר מדי. ויש אחד שמפסיד שהוא באופוזיציה, יאיר לפיד. כן. שמנסה, צריך לומר, הוא מנסה בכוח להעלות את הסקרים שלו, את העמודה הזו בסקרים, אבל הוא לא מצליח. אני רוצה להגיד שלדעתי אחת הבעיות, וזה אולי לדיון רחב יותר על יאיר לפיד, אבל אחת הבעיות של יאיר לפיד מאז הבחירות, שהוא לא עשה אף מהלך פוליטי מבריק מדי, ששווה ניתוח פוליטי, ששווה איזושהי התעסקות, למעט אולי מה שקרה לפני בערך 3 שבועות, שהוא החליט לתת רשת ביטחון לנתניהו, וגרר איזושהי התעסקות. מה זה רשת ביטחון? איך עושים את זה? דחק קצת את נתניהו לפינה, כי נתניהו נאלץ להגיד לא תודה. הלחיץ קצת את בן גביר, עשה איזשהו מהלך מעניין, אבל מאז הבחירות לא היו כאלה אצל יאיר לפיד, והוא כל הזמן נלחם בחוסר הרלוונטיות שלו, כשבני גנץ צעד אחד או שניים תמיד לפניו, בכניסה לממשלה, בישיבה בקבינט, בסיפור שהוא מצביע כן עסקה, לא עסקה, בהצהרות לתקשורת, בפרופיל גבוה. איך את מנתחת את זה, מורן? את מכירה את יאיר לפיד הרבה מאוד שנים, איך את מנתחת את זה שהוא צעד אחרי גנץ? אני חושבת שזה דבר שלא אופייני ולא היה, אני חושבת שאחרי מערכת הבחירות האחרונה יש איזושהי שחיקה קצת אצל לפיד, שחיקה טבעית, טיפה אובדן הלהט אולי, זה בעיניים שלי, יכול להיות שהוא ישמע אותי ויגיד, את לא יודעת על מה מדברת, אבל לדעתי טיפה אבד הלהט, יש איזושהי עייפות החומר אחרי כל התקופה הפוליטית המטורפת שעברנו, וזה תוצאה של זה. נדמה לי, אתה ראיינת אותו בארץ חדשה, נכון? כן, כן. עבד לו הלהט, גם אתה חש את זה?
כן, הוא קצת פוליטיקאי אחר, הוא ניסה למצוא לעצמו איזושהי דרך חדשה להישאר רלוונטי. אני חושב שהוא עשה את זה באותו ניסיון כשהתחילו לדבר על עסקת חטופים וכדי לא להעביך, ניסה אולי להעביך את נתניהו ולהגיד לו, הנה, בממשלה שלך אתה לא יכול להעביר עסקה כזאת, אני ארשת הביטחון, ניסה להחזיר לעצמו את הרלוונטיות בעניין הזה, אבל כן, הוא בפוזיציה לא טובה, הוא לא נכנס לממשלה, למרות שהוא היה הראשון, שנדמה לי כבר בשמונה באוקטובר, ביום ראשון, אחרי השבת השחורה, קם ואמר, אני מוכן להיכנס לממשלה, רק הייתה בעיה, הוא מיד פסל את בן גביר ואת סמוטריץ', ומי שנהנה מההפקר בעניין הזה הוא בסוף בני גנץ. טוב, מצטרפת לנו חברת הכנסת אפרת רייטן העבודה, תישארו כאן, אתם מוזמנים כמובן. שלום מורן, שלום. אפרת רייטן, שלום. שלום נדב. איך אתם נערכים? את שומעת כאן את הדברים? עמודות, סקרים, אתם רואים את הסקרים האלו ממש מתחת. אני לא חושבת שיש פה משהו שהוא מפתיע, אנחנו כולנו נערכים לקראת שינויים גדולים, שכבר כולם הכריזו עליהם, זה יקרה בחודשים הקרובים, ואני בטוחה שגם נראה סקרים ועמודות אחרים. כן, את חושבת שתצליחו? כמפלגת העבודה לבדה? אני לא חושבת שזה נמצא על הפרק, מפלגת העבודה לבדה. זה לא היה בשנה האחרונה מעולם על השולחן. כולם מבינים שצריך להגיע לבחירות האחרות בצורה שונה, ועל זה עובדים. היום כותבים מכתב חברי כנסת לשעבר ממרץ, מפלגת העבודה, קוראים לכם במפלגות האלו, תתעשתו על עצמכם, תתחילו להתכנס, אנחנו רואים בחודש הבא, סליחה, ממש בעוד חודש, פריימריז במפלגת יש עתיד, ואיפה אתם? אז אתמול התכנסה הנהלת המפלגה, עוד לא היו על זה הצבעות, אבל אני מניחה שבטח יהיה על זה בשבוע הבא, כשבעצם אמורים להיקבע בהקדם האפשרי, גם כן לפי התקנון ולפי החוקה של המפלגה פריימריז. אגב, זה פריימריז פתוחים לחלוטין, כל מי שרק רוצה, לרבות שחקנים שיושבים עכשיו על הספסל, לבוא ולהתמודד ולהתחרות, ופתוח מבחינת המפקד. מה, יאיר גולן נגיד? גם יאיר גולן, בוודאי. אפילו אני שוחחתי איתו. הוא לא חייב להיות חבר מפלגה? לא, הוא לא חייב להיות חבר מפלגה. יש ממש איזו תקופת הכשרה מאוד מאוד סמלית, נקרא לזה. כמובן, אתה לא יכול להיות חבר במפלגה אחרת. לא, לא, ברור, זה על פי חוק, אגב, זה לא קשור עכשיו לחוקה של העבודה. זה, אני חושבת שלמעשה המניעה היחידה מבחינת הפריימריז. את חושבת שיאיר גולן בסוף יבוא ויתמודד על ראשות מפלגת העבודה? לך ברמה אישית אולי זה גם לא הכי טוב. לא, אני מנהלת את השיחות לא מעטות בתקופה האחרונה, ואגב, אני מציעה את זה בצורה הכי מפורשת ושמה את זה על השולחן, אני דווקא מעודדת אותו להגיע, כי אני חושבת שבסוף להגיע להתמודד על תפקיד היושב ראש. נכון. וזה אומר שזה יתקרה מולך? וככל שירצו לעשות שינויים וייחודים, הרי שזה הזמן, כי כעת, בתקופה הזאת, שאין גוף או איזשהו... זאת אומרת, היורית כבר לא יכולה היום לעשות ייחודים, אין את הסמכויות האלה, כבר בסוף דרכה. ואת? ואני עוד לא החלטתי, ויש לי היות וזה בסוף מאי, אז עוד יש לי את התקופה הבאה, להמשיך ולהתייעץ, ולהמשיך ולהיפגש עם אנשים, ולקחת החלטה. תגידי, איך זה קורה לדעתך, שמסביב כולם באווירת פריימריז ובחירות, המפלגות הלא רלוונטיות דרך אגב, אבל מפלגות הקואליציה המאוד רלוונטיות לאירוע, אומרות, יש זמן, יש לנו תקציב, יש לנו... איך אמר נתניהו השבוע? בחירות במועדן, יש לנו זמן. כן. אני קודם כל מוצאת שיש פער בין ההצהרות האלה, גם של מפלגות הקואליציה, פער בין מה שהן אומרות מול המצלמות למה שקורה מאחורי הקלעים. משום שכן מדברים שם כבר על פריימריז בליכוד, וכן, יש שם הרבה מאוד תכונה, אבל כמובן שצריכים לשדר לעולם כולו שהכל בשליטה ואין שום בחירות. אבל אתם הרי שומעים יותר ממני, כי אתם בקשר עם חברי קואליציה ושרים בכירים, ואתם שומעים שיש שם אנשים מאוד מאוד בכירים שאומרים לא יקום ולא יהיה, תהיה פה הקדמת בחירות. ומבחינתנו, אני חושבת... יכולה להעריך איך זה קורה אגב? יש כל מיני סנריו, אבל אני לא רוצה לשבת על תקן פרשנית, אני רק רוצה שזה יקרה. אני רק אומרת ש... ומבחינת מפלגות אחרות של הגוש, כן, אני חושבת שזה חייב להיות אחראי ונחוץ ש... כמה שיותר מהר וכמה שיותר מוקדם, תהיה הערכות שונה. אני רוצה לשאול אותך על הבחירות. משהו ישתנה בעמדה שלכם, בין המפלגה, מפלגת העבודה לבדה, בין אם זה ייחוד, בעניין, בשאלת נתניהו? כלומר? כלומר, להסיר את החרם?
אחרי השבעה באוקטובר, השאלה אם אתם מתכנסים מחדש בגוש שלכם, ואומרים, אנחנו משנים כאן, כדי שלא נראה ממשלה שוב עם הקיצונים שאתם אוהבים לכולם. אני לא הייתי אפילו דנה היום בשאלה הזאת, זה כל כך, כל כך, כל כך מוקדם. בואו נתחיל בשלב הראשון, בואו נעשה איזשהו סדר ותקווה חדשה למחנה דמוקרטי וליברלי, ותקווה חדשה לגבי הדרך ו... לקחים מן העבר ולמידה מטעויות. אני חושבת שזה מה שמגיע היום לציבור. השאלות האלה הן חשובות, אבל יגיע הזמן תגידי, ונדון בהן. מי קל היעד שלכם? למי אתם פונים? מי האנשים שאתם אומרים יש לנו רעיון טוב למכור להם? כי כרגע אין מפלגת העבודה לפי הסקרים. כן, אני חושבת אבל ששוב, מצד שני יש את מרץ, אבל אין את אנשי מרץ. זאת אומרת, נראה לי שהסיטואציה כרגע היא מאוד כאוטית, גם מבחינת הבוחרים. אני חושבת שאני לפחות מגיעה עם הסיפור של ישראליות וציוניות, ומקום שבא ואומר, חברים, אני לא אשלה כאן אף אחד, אני רואה שיש כאן הרבה מאוד בעיות שלא טיפלו בהם הרבה מאוד שנים, הכל נכשל לפני כן, אי אפשר להאשים את השמאל, הוא לא היה בשלטון כל כך הרבה שנים. למרות ששמאל זה מילת גנאי, צריך להגיד היום. כי היה פה, אני לא אגיד מכונת רעל, אבל היה פה הרבה קמפיין. מאוד קמפיינים הרבה מאוד שנים שהפכו את זה. את יודעת, אבל פגשתי הבוקר ברכבת את מוסי רב, שאגב, זכותו יאמר, נוהג להשתמש בתחבורה ציבורית, והוא אמר, שאלתי אותו, נו, אתה מתמודד, או מי מתמודד במרץ? הוא אומר, אנחנו בכלל, זה ממשיך גם את שאלתו של נדב, למה לא לחכות, להתארגן בתוך המחנה, ואז לבחור יושב ראש אחד. אתם תבחרו, הם יבחרו, בסוף תהיה מריבה מי יושב ראש, כאילו. אבל אפשר, לכן אני חושבת שאפשר לסיים עם כל האירוע הזה, קודם כל בבחירה, קודם כל למפלגה אין הרבה אפשרויות. זו ישות אמיתית עם מנגנונים שבאה ויש לה חוקה. זאת אומרת, אם תיקחו לדוגמה את המפדל, כשבנט זכה במפדל, רק אחרי שהוא זכה בפריימריז, הוא שינה את השם, והוא עשה ייחודים, והוא עשה שינויים. אבל אתה צריך מישהו שיוביל את השינוי הזה. ולכן האופציה היא אופציה קיימת, וזה עניין של כמה חודשים. זה לא עכשיו... יוצא לך לדבר עם אנשים מחוץ למערכת הפוליטית שהצטרפו? כן, אני שומעת על הרבה מאוד אנשים שמתעניינים, ומחכים לראות מה קורה. יושב ראש ההסתדרות הוא אחד מביניהם? לא שידוע לי. לא יצרתי איתו קשר. לא, אני בקשר גם איתו, אבל אני לא... רעייתו, מלאת מורן? אתם צריכים להזמין את שניהם לכאן ולשאול. לא, צריך להגיד אבל שאין מחנה, חברת הכנסת רייטן, אין מחנה. גם על הדבר הזה, לא רק על הרעיון שעליו אני שואלת אותך מי הקהל ומה הרעיון. את בטוחה בזה? אני ראיתי השנה מחנה עצום שבמשך שנה שלמה... זה מחנה שמאל, זה מחנה מרכז, אתם מאוחדים. את יודעת מה, אני פוגשת פה כל כך הרבה פעמים את המילואימניקים ואת החבר'ה הצעירים שחזרו מעזה מתיקון 2024, הם כבר לא מדברים איתנו על ימין ושמאל. השאלה, האם אנחנו צריכים לדבוק באותם הגדרות, קטגוריות ואותם קמפיינים האלה, שלדעתי עבד עליהם הכלח, והם לא חשובים ולא... אני רוצה לראות היום אנשים שמדברים אחרת, אנשים שמתנהגים אחרת, אנשים שמדברים ברור ולא מזגזגים, okay. ולא מבלבלים לציבור את המוח. כמו שאמרת חברת הכנסת, יש זמן לדבר הזה, אבל למי אין זמן, אלו החטופים. נכון. שהזמן שלהם, צריך לומר, ביושר אוזל, ואנחנו רואים את זה, והנה שר האוצר אתמול סמוטריץ' בהתבטאות, שוב, לגיטימית ככל שתהיה, חריגה. לדעה מסוימת, אבל לא בטוח של שר בקבינט המדיני-ביטחוני, שאומר, זה לא הדבר החשוב ביותר שחרורם. תראה, זה בעיניי פשוט האמירה הכי לא אנושית, והכי לא... אני, אי אפשר לנמק אותה. ראיתי אחר כך שניסו להסביר וניסו לומר, אי אפשר בכלל לומר את הדברים האלה, גם אם הוא סבור קצת אחרת. המסר, הנורמות, המוסר, להסתכל מול האנשים האלה ובעצם לוותר על אנשים ועל הנפש, ברגע זה אנחנו יודעים על אנשים ונשים שנמצאים שם עוברים עינויים, אולי אונס, ורצח והתעללויות, ואתה אומר, זה לא הדבר הכי חשוב. בעיניי זה קריסה טוטלית, חסרת לב ומוסרית, בכל מה שאנחנו מאמינים בו, לא יהודי ולא ישראלי, ואני חושבת שכדאי בו שיחזור בו, לא יבהיר, יחזור בו. בוא, לפני שנסיים איתך, חברת הכנסת רייטן, את חברת כנסת, צריך לומר, ביושר ממלכתית, לבטל את פרס ישראל?
מזעזע. אני לא אתן לזה יד. אני חושבת שמה שעשה, או מה שמתכוון לעשות... את קוראת לחתום על עצומה לבטל את הפרס הזה. וזה לא הדבר היחידי שאני עושה. אני חושבת שההחלטה של שר החינוך היא לוקה בחוסר סמכות קיצוני. אני חושבת שמה שהוא עושה עכשיו זה לוקח את פרס ישראל והופך את זה לפרס קיש. אולי בשביל רייטינג, אולי בשביל דברים פוליטיים. אני לא יודעת מה הכוונות שלו שם. מה שבטוח זה שמיומו הראשון של הפרס, שחולק ב-1953, אם אני לא טועה, ועד היום, כל מלחמות ישראל, כל התקופות הקשות, מעולם אף אחד לא חשב לבטל את הפרס, שמעניקים פרס לרוח, לתרבות, למדעים. זה הרי בסתירה מוחלטת, זה ממש כמו שהם נוהגים לומר, אני נותן פה פרס לחמאס. זה ממש לתת פרס לחמאס. איזה מין דבר זה? אין לך סמכות, אתה לא יכול לעשות את זה. אנחנו כותבים מכתב ליועמ"שית, יש כבר עתירה מוכנה, ואנחנו הולכים ללכת עם הסיפור הזה עד הסוף. חברת הכנסת אפרת רייטן עבודה, תודה רבה. תודה רבה לכם. חברים, ארץ חדשה מחר, יום חמישי בשעה 10, מה הפעם? טוב, האמת היא... גיוס חרדים על ראש שמחתנו, צריך להגיד, גם על ראש שמחתה של המערכת הפוליטית. נעסוק קצת בשאלה הזו, סוגיה נפיצה בדרך כלל, קל וחומר שהיא קורית באמצע מלחמה, ננסה לנתח את זה עם יועצים רלוונטיים, וגם תהיה כתבה מאוד מעניינת בעניין הזה. כן, צריך גם לומר, בכלל, הסוגיה החרדית אחרי השבעה באוקטובר תפסה תפנית מאוד מאוד משמעותית. ראינו את גילויי ההתנדבות, והשאלה איך באמת... מיישמים את זה גם הלכה למעשה ברמה הפוליטית בדמות חוק הגיוס. וצריך לומר, יובל, שאתה מראיין שם את יולי אדלשטיין, אחד מהאנשים שיצטרך לעסוק בחוק הגיוס החדש כיושב ראש ועדת החוץ והביטחון. נכון, יושב ראש ועדת החוץ והביטחון, אדלשטיין, הוא יהיה הרעיון המרכזי שלנו בתוכנית הקרובה. יש בעיניי שם כמה כותרות, בעיקר פנימיות לגבי הליכוד, גם לגבי אחריותו של ראש הממשלה נתניהו והקמת ועדת חקירה ממלכתית. כל זה... נדבר גם על המחאה, חוזרת, למי היא עושה טוב, אם בכלל, ומה המטרות שלה, ומה היא אמורה להגשים. לא מעט דברים. מחר בשעה 10 בלילה. אז בוא נראה קטע מהכתבה הזו של... על עניין החרדים, הנה. המתנדבים עלו, והגיוסים עלו, ובעזרת השם גם יעלו בקרבי, וכל הדברים האלו יקרו בעקבות השביעי לאוקטובר. אבל אתה שואל אותי, האם... איך החרדים מתייחס לאסון? הוא אומר שזה גם מה שקרה ביום כיפור. אם אתה מוכן לקבל את זה שיש מעמד רציני ליהדות, יש סי לתורה, יש סי לחרדיות כאן בישראל, אני מוכן גם לשמוע את הצד השני. אז אתה תבין, אם לא, אתה, בשבילך, בחורי ישיבות שנמצאים בעולם הישיבות, מבזבזים את הזמן. אל תסתכל על זה מבזבזים את הזמן. הם צדיקים ומצילים את הדור. ארץ חדשה, בהחלט מעניין. אני אשאל אתכם, אתם נראה לי באמצע של הסדרה הזו. משהו כזה, כן. מרגישים שינוי? קודם כל אנחנו מרגישים באז גדול כאילו סביב השיח ומה שעולה, וצריך להגיד, זו הזדמנות טובה לנתח שנייה בימים שהעצבים רופפים ואתה יודע, החדשות מתפרצות, לנתח רגע בסבלנות סוגיות עמוקות. למה שהפוליטיקאים ונבחרי הציבור לא מוצאים זמן, אתם מצאתם זמן. יובל קרני, מורן אזולאי, תודה רבה. תודה נדה. ועכשיו מצטרף אלינו כאן באולפן השר יצחק וסרלאוף, שר הנגב הגליל והחוסן הלאומי. שלום. שלום. מה קורה איתכם ועם היועמ"שית? שוב פעם, קרב נוסף בין עוצמה יהודית ליועמ"שית. זה לא קרב נוסף. אני הגשתי עתירה לפני השביעי באוקטובר ליועצת המשפטית לממשלה. היא בחרה לבקש אורכה פעם אחר פעם, כבר 10 פעמים היא ביקשה אורכה, ובבקשה שלהם הם נימקו לשופט שהם מוצריכים בשלב של איסוף נתונים ובדיקות וכולי. אני חשבתי שכבר באמת הם לוקחים את האירוע ברצינות ונקבל תגובה שהציבור יוכל לראות אותה וללמוד ממנה מתי מותר לחסום כביש, מה המשמעות של חסימת כביש. ובסופו של דבר קיבלנו תשובה פופוליסטית, תשובה שמנותקת, ואולי אפילו, אתה יודע מה, אני לא בטוח שבכלל קראת העתירה, והתדרוכים שהם תדרכו בתקשורת גם לדעתי היו לפני שהם ניסחו את התגובה. עד כדי כך אתה מזלזל במוסד הייעוץ המשפטי לממשלה, שלא קראו את העתירה? אני מזלזל בתגובה שלהם שהיא לא הייתה עניינית. אני מדבר איתך על עתירה שהגשתי באמצעות משרד עורכי דין גדול ונחשב, שהעתירה פורסה על 292 עמודים, שבו אני מוכיח, אנחנו מוכיחים שיש פה אכיפה בררנית באינסוף מקרים ותצהירים שאנשים ועדויות שאנשים נותנים. ואני אומר, בוא נגיד כך, התגובה שהם הוציאו, התדרוך שהם נתנו לתקשורת, שכאילו שר מעוצמה יהודית מנסה להחמיר ענישה למתנגדי הרפורמה, למחאות שלהם, לא מדובר בדבר כזה? זה קשקוש.
לא מוזכר דבר כזה בעתירה. בעתירה אני מבקש לדעת מה המדיניות או מהן ההנחיות. כי ההנחיות של היועץ המשפטי לממשלה דאז, אביחי מנדלבליט, הן לא נכללות כנראה בסד השיקולים של היועצת המשפטית לממשלה. אז אני אומר, אם את לא מתחשבת בהם, או שתתני הנחיות חדשות ותגידי שההנחיות הקודמות בטלות, או שתאמצי את ההנחיות ומאליו גם תגישי כתבי אישום. אי אפשר לשחק בשתי החתונות, אי אפשר מצד אחד לחוסמי כבישים חרדים שמחרו נגד הפעלת הרכבת בשבת, עבודות הרכבת בשבת בירושלים, שעשרות מהם קיבלו כתבי אישום, לעומת אפס כתבי אישום בחסימות של איילון, שם בירושלים היה מדובר בחסימת שבילי אפר ומעבר טרקטורים. אז אתה רואה שיש פה אכיפה בררנית זועקת לשמיים. ואני מבקש לדעת מהן ההנחיות הברורות בדבר הזה. במקום זה ניסו לקחת, כי זה מאוד נוח, לקחת אותי לפופוליזם, שר מעוצמה יהודית. אני הולך עד הסוף עם הדבר הזה. אני מצפה שיתקיים דיון. מה זה אומר ללכת עד הסוף? זאת אומרת שאנחנו נבקש שיתקיים דיון בבית המשפט, בבגץ, שם אנחנו נציג גם את טיעוננו, גם נביא עדויות של אנשים שהם קיבלו כתבי אישום, והם עשו בדיוק את אותם דברים שעשו אותם אלו שחסמו את איילון. אז או שיבטלו להם את כתב האישום, או שיועילו להשוות את האכיפה גם לאנשים שחוסמים במרכז הארץ. בסוף גם אתם הולכים לבגץ, אחרי כל ההשמצות שלכם את בגץ, והנה גם היום בגץ למעשה דוחה את העתירה כנגד יושב ראש המפלגה שלך, איתמר בן גביר, שלא יכול להיות השר לביטחון לאומי. אתה רוצה לברך אותם? שוב, רגע, סליחה. הרפורמה במערכת המשפט, שאגב, כרגע היא לא על הפרק, אנחנו עסוקים במלחמה, ואני לא הולך לדבר על הרפורמה, העתירה שלי היא ההוכחה הגדולה ביותר לכך שאנחנו זקוקים לשינוי. כי ברגע שקודם כל מבקשים דחייה של 10 פעמים ומספרים לנו שהם הולכים לגבש וצריכים נתונים ומורחים אותנו פעם אחר פעם מסיבה פשוטה אחת, כי הם יכולים ואין אף גוף ביקורת שאפשר לפנות אליו, למשטרה יש את מחש, לנו יש את כל העולם, ואף גוף הם לא צריכים לתת לו דין וחשבון, זה מעיד על כך שצריך פה שינוי, ואני כואב לי ומצער אותי, כי הדיון שלי הוא היה דיון ענייני לחלוטין, מתוך כבוד ואפילו הערכה במקומות מסוימים. וזה לא היה, זה לא קרה, לא ראיתי את זה בצד השני. אוקיי. ואני מצפה שנקיים על כך, יתקיים דיון מהותי, אמיתי ולא פופוליסטי בבגץ. אתה מסכים, נעבור לנושא אחר, אתה מסכים עם סמוטריץ', עם השר סמוטריץ', חבר הממשלה שלך, בעניין החטופים? תראה. זה לא הדבר החשוב ביותר? תראה, בוא, אני בטוח שגם השר סמוטריץ' וגם כל שרי הממשלה רוצים להשבת החטופים ועושים כל יכולתם, כל אחד בתחומו וכל אחד בתפקידו וסמכויותיו בעניין הזה. אני חושב שתפסו, לקחו את דבריו של סמוטריץ' ולקחו אותם לקצה, כל מיני גורמים שרוצים לסיים את המלחמה, שרוצים לעצור את המלחמה באמצע, את המלחמה מול החמאס. ויש קונצנזוס גם על המשך הלחימה ברצועת עזה וגם על החזרת החטופים. השר סמוטריץ' לא חשוד כמי שלא מעוניין להחזיר את החטופים. ולכן אני חושב שדי עם זה שלוקחים אמירות מורכבות ומייצרים להם פרשנות מפוזיציה מסוימת כדי לנסות לגמד את מי שאומר אותם. בסופו של דבר, כולם רוצים ומתפללים ומקווים ומייחלים להשבת החטופים בביתה. השר יצחק וסרלאוף, שר הנגב והגליל, יש לי עוד הרבה שאלות לשאול אותך, אבל אתה צריך לצערי לעלות להצבעה, אז אם אתה רוצה לחזור אלינו אחר כך, אתה יותר ממוזמן אחרי ההצבעה הזאת. תודה. אנחנו עוברים לדבר על הרשויות המקומיות ועל מה שיקרה שם עוד פחות משבוע. זה קורה, הבחירות לרשויות המקומיות. אני בוא ננסה לראות איפה יש דרמה אמיתית, אבל אולי אתכם זה לא מעניין כל כך, אבל יש מגזר אחד שלם שהבחירות האלו מעניינות אותו מאוד מאוד מאוד, וזה המגזר החרדי. איתנו אבי רבינה, כיכר שבת, שלום. שלום וברכה, כבר לא כיכר השבת, קו עיתונות דתית, שלום וברכה. שלום, הנה האורך שלנו מתקן את זה. אני טועה לו שאני אומר המגזר החרדי? לא רק מתעניין בטירוף, אלא אפילו אובססיבי, המגזר החרדי. אובססיבי, תודה. במה שקשור לבחירות המקומיות, ומעבר לזה,
כדאי שהציבור גם ידע שיהיו השפעות מרחיקות לכת על תוצאות הבחירות המקומיות. מה זה אומר? ודאי על מה שקורה בבחירות בציבור החרדי, אבל גם מעבר לזה. ברגע שיש השפעות מרחיקות לכת במפלגות החרדיות, הווה אומר שזה גם ישפיע על בריתות לאחר מכן עם הציבור הכללי, ולכן יש לזה משמעות מאוד גדולה למה שיקרה פה, כמו שאתה אמרת, עוד פחות משבוע, יום שלישי. בחירות מקומיות, זה נשמע טוב, את מי מעניין 60 אלף תושבים בעיר אלעד, או כך וכך תושבים בעיר בית שמש? לא, זה מאוד מעניין, כי ההשפעות הן מחוץ לאותה עיר, מחוץ לעיר אלעד, מחוץ לבני ברק או לבית שמש. יש פה בריתות אסטרטגיות שניתבו, לדוגמה, בין יושב ראש השר ידרי, למי? ליצחק גולדנוף, יושב ראש יהדות התורה מחסידות גור. ברית אסטרטגית שיהיה לה משמעות גם יכול להיות על הבחירות הארציות. מנגד יש ברית של גפני מדגל התורה, ומפרוש עוד פלג באגודת ישראל. זה בריתות שהם הולכים איתם יד ביד בבחירות המקומיות, והחשש הגדול, למה אני אומר חשש, שבבחירות הארציות שיבואו חצי שנה או עוד שלוש שנים, המפלגות הללו ילכו בנפרד. ובמילא אנחנו שומעים כבר, במיוחד אחרי הבחירות הקודמות, שיהדות התורה שמורכבת מדגל ומאגודה, הם לא ירוצו ביחד. שמענו את זה לאורך השנים את האיומים, אבל הם אמרו את זה ביתר סט אחרי הבחירות האחרונות. נכון, איומים היו כל הזמן, בעיקר מצד גפני, יושב ראש דגל התורה, שמרגיש לפחות על פי פילוחים שנעשו בבחירות מקומיות קודמות, שדגל התורה, הליטאים, הם המפלגה הגדולה בתוך יהדות התורה, ולכן הם אומרים, הגיע הזמן להיפרד מהחסידים וללכת לבד. ככה גפני אומר מדי מערכת בחירות, ואז באים הרבנים וקופים אחדות. גם עכשיו זה נראה שהבחירות המקומיות יכולות להשפיע בצורה כזו שיהיה פילוג דרמטי במפלגת יהדות התורה. אני מעריך שבסוף גם הפעם, מתי שיהיו הבחירות, הרבנים יכפו אחדות על המפלגה האשכנזית, ואנחנו נראה... אתה יודע, במגזר היהודי, במגזר הכללי, למעשה, הבחירות המונציפליות נראות מאוד שונה מהבחירות הכלליות. זאת אומרת, אם בבחירות הכלליות אנחנו לא נראה קואליציה בין יש עתיד לבין עוצמה יהודית, בדרך כלל, למרות ששמענו את האיסורים הללו גם השנה בבחירות המונציפליות, אבל בדרך כלל אין בעיה לשבת עם הכתבים השונים, כי בסוף אתה דואג לעירייה, לפינוי השפעה, לתרבות, למשהו שיותר נוגע לתושב. זה מאוד שונה, זה לא הסטטוס קוו הארצי שמדברים עליו, ועדיין אתה יכול לראות כן דוגמית למה שקורה בארצי, במקומי. כך לדוגמת הסיפור של הריצה המשותפת בין הליכוד לעוצמה יהודית, ודאי בתל אביב, יש שם קמפיין ארסי על השמאל, או על שאר המפלגות, ויש ממש, השבוע נשכבו כמה פעילי שמאל מחוץ ללשכתו של רון חולדאי, ואמרו, אנחנו לא זזים מפה עד שתבטיח שאתה לא מקים קואליציה עם הליכוד ועוצמה יהודית בגלל הקמפיין האנטי שלהם נגדנו. אז לכן זה כן משפיע, אתה רואה את הליכוד ועוצמה יהודית שהולכים בלא מעט רשויות מקומיות ביחד, וצוברות איזושהי התנגדות, לפחות מיש עתיד, ומפלגות נוספות שמבקשות התחייבות לא לשבת איתם. בוא נדבר על העיר בני ברק, כי נדמה שבכל מה שקשור לאותן בריתות שדיברת במגזר החרדי, מאוד מאוד מעניין, עד כדי שיושב ראש השר ידרי מציב שם את שר הבריאות, נכון. אוריאל בוסו, שהוא בכלל תושב העיר פתח תקווה שנאלץ לעבור לבני ברק. הנה, אתה אמרת, אוריאל בוסו, שר הבריאות, רק מתחילת המלחמה צריך לומר, הוא תושב פתח תקווה, היה בעבר יושב ראש שס בעיר פתח תקווה, כן שם כסגן ראש עיר שנים רבות, והוא העביר כתובת לפני מספר חודשים לעיר בני ברק, כי דרי רצה כחלק מהברית הזו, שאוריאל בוסו התמודד לרשות העיר בני ברק. דרי אומר, עיר חשובה כמו בני ברק, אין לנו שס בכלל חלק שם, אנחנו לא במשחק הזו של הרוטציה שנעשית בין דגל התורה לחסידים על רשות העיר, ואני גם רוצה לקחת חלק במשחק הזה. אוריאל בוסו מעביר כתובת לשם, ואז הוא מתמנה לשר בריאות, ומפה העניינים קצת מתחילים להסתבך. כי מבחינת דרי, הוא רואה שאוריאל בוסו די מסתדר ומתאקלם בתפקידו כשר בריאות טוב. שהחליף אותו בתפקידו, צריך להזכיר. בדיוק. מבחינת דרי, אוריאל בוסו יישאר בתפקידו כשר בריאות גם לאחר הבחירות המקומיות, וזה מסבך קצת את העניינים, כי אוריאל בוסו העביר כתובת במיוחד לבני ברק, ואמר שכל פעילותו בבני ברק בגלל שהוא הולך להיות ראש עיר. אז מה אתה משדר לציבור ומה קורה בפועל? לציבור הוא משדר שכרגע הוא ממשיך להתמודד. אגב, הוגשה אתמול עתירה לבגץ נגד אוריאל בוסו. איך אתה עדיין גר בפתח תקווה? המשפחה שלך מתנהלת ועושה את הכל בפתח תקווה, ואתה אמור להתמודד לרשות העיר בני ברק. אמרת שעברת כתובת. להעביר כתובת יש לזה משמעות. צריך שכל החיים והמוסדות והקניות והכל הכל הכל יתנהל בבני ברק. זה לא קורה בפועל. כך לפחות לפי מצלמות ערוץ 12 שעקבו אחרי אוריאל בוסו ופעילותו. אנחנו עוד נבין מה יקרה עם הבגץ. סיכוי לנצח בעיר בני ברק? הוא לא מתכוון, זה בדיוק הסיפור, שזה כרגע מועמדות פייק. מבחינת שס, הם מחפשים את העילה לרדת מהעץ, ולהגיד, אוקיי, תרדו.
ירדו מאיתנו. אז יכול להיות שעד יום שלישי הבא, יום הבחירות, נראה את אוריאל בוסו מסיר את המועמדות שלו? יכול להיות, כרגע הוא נתן איזושהי העברה חלקית היום שהוא ממשיך במועמדות, אני חושב שכלפי חוץ להראות שהכל בסדר והוא מתמודד, אבל יש פה אירוע מינורי, בגלל שמבחינת ש"ס, אין בעיה. אנחנו חשבנו לפני חצי שנה, זרקנו אותו כמועמד לרשות העיר בני ברק, כי חשבנו שאולי אנחנו נצליח לכבוש את העיר. כרגע זה לא בגלל שהם חושבים שהם לא יצליחו לכבוש את העיר, הם מורידים את מועמדותו מאחורי הקלעים, כי בסוף הוא יתקלם בתפקידו כשר בריאות, ואני לא רואה מישהו אחר בשס שמצליח לקחת את התפקיד הזה במקומו של אוריאל בוסו. בתוך שס, אתה מתכוון. שס, טוב, כן. תמיד אפשר להביא אנשים מבחוץ. זה... אריה דרי אוהב לעשות את זה. נכון, ראינו שהיה מחשבות לשים את משה בר סימנטוב כשר בריאות, אבל זה כרגע לא יקרה. בינתיים זה נראה שאוריאל בוסו ימשיך בתפקידו כשר בריאות גם חודשים. טוב, ואם כבר נכנס בקלחת הזו של שס, כי צריך לומר, זה באמת מעניין, כי אנחנו שומעים אמירות של שרי שס, גם אם זה גפני וגם אם זה משה ארבל, בכל עניין שקשור לחוק הגיוס, שאריה דרעי, איך נאמר, לא אהב. נאמר, זה ענייני דיומה, בגלל שמחר בלילה, עד מחר בלילה, המדינה צריכה לתת תשובות לבגץ בנוגע לחוק הגיוס, וגם הציבור יכל להגיש תגובות משלו בשבועיים האחרונים. אנחנו נכנסים לאירוע מאוד מורכב. אגב, מה שאני שומע שמתבשל בליכוד בימים האחרונים, זה כן ללכת על אותה הצעה שהציעו כמה חברי כנסת מהליכוד, לחוקק איזושהי הוראת שעה שתסדיר את חוק הגיוס במתכונתו הנוכחית, שתעצבן כמה אנשים לשנה הקרובה. עד אז יקיימו איזשהו שיח עם החרדים, ינסו לרקח גם את שאר המפלגות, ואולי יעבירו כך את חוק הגיוס. אני לא בטוח שזה הפתרון, כי תסתכל מה קורה ברחוב. המלחמה יצרה פה איזשהו עליום, יכול להיות מוצדק על הסיפור הזה של חוק הגיוס, ובמתכונתו ודאי לא יכול לעבור. כן. ולכן אני חושב שלא הסתפקו בו. ואת זה גם מבינים השרים וחברי הכנסת החרדים. לא רק שהם מבינים, לכן הם סותמים את הפה. שים לב שהם ממעטים מאוד להתבטא בנושא בימים האלה ולא בכדי. גם הם מבינים שמה שהיה לא מה שיהיה, השאלה רק מה כן. אני יודע... יש מה כן, אבי? יש איזושהי אמירה של נבחרי הציבור, של הרבנים ששולחים אותם כאן לכנסת, מה כן, לבוא עם איזה משהו? צריך לומר שבמתווים הנוכחים שהוצגו עד כה, וגם מתווה גן שנשמע קצת יותר ישים, בגלל הניסיון להכיר, אתה יודע, במשרתי השירות האזרחי, אם יש משהו ישים ושיכול לעבור, זה אולי המתווה הזה, וגם לא באופן רשמי. בסוף, גם אם גולדקנופ או דרעי יבוא ויגידו לך באולפן הזה, תשמע, אנחנו כן מוכנים להתגמש פה, להתגמש שם, אני רואה את מועצת גדולה התורה, ודאי זו החסידית, סתם הווטו על כל מתווה כזה שיבוא, ולכן אנחנו נכנסים פה לאירוע מאוד משמעותי, ואני לא אתפלא אם האירוע הזה יוביל אותנו לבחירות, ולא הסיפור הזה של המלחמה. צריך לומר, האירוע הזה שחוק הגיוס הוביל אותנו לא מעט לבחירות בשנים האחרונות. אין שאלה. אבי רבינה, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה, צהריים טובים. היום פורסם דוח מפורט ראשון על מעשי האונס בטבח השבעה באוקטובר. מצטרפת אלינו אילן נויבך, מנהלת התחום המשפטי באיגוד מרכזי הסיוע לנפגעות תקיפה מינית. שלום. צהריים טובים. בוא נדבר על הדוח הזה, מה הוא מעלה? הדוח הזה בעצם אנחנו אספנו בפעם הראשונה את כל העדויות שנחשפו בעצם בחוץ בתקשורת על פגיעות מיניות שבוצעו בשבעה באוקטובר, וצירפנו לזה מידע חסוי שהגיע אלינו, וניסינו בעצם לנתח ולמפות את הפגיעות המיניות שהתרחשו. הצלחנו למפות בגדול ארבע זירות בהן התרחשו פגיעות מיניות, שזה המסיבה, הנובה, היישובים, הקיבוצים, בסיסי צהל, וגם מעט מידע על מה שקורה לחטופות והחטופים. מה שעלה בעצם מהמיפוי שלנו, זה דפוסי פעולה דומים שחזרו על עצמם בכל המקומות, שדומים מאוד במאפיינים שלהם גם לפגיעות מיניות שאנחנו מכירות מהעולם בזמן מלחמה. כן. זה מקרים של אונס קבוצתי, מקרים של פגיעות מיניות בפני, כשצופים בהם בני משפחה או אחרים, ממש התנהגויות סדיסטיות שונות, וראינו באמת דפוסי פעולה שחוזרים על עצמם באופן שיטתי בכל המקומות. וזה למעשה מוגש גם לאום, כדי שהאום יטפל בסוגיה הזו, וצריך לומר, לא ראינו את האום, אותו מוסד שכנראה ממש במרכאות אוהב את מדינת ישראל, לא ראינו אותו מתעסק בכל עניין התקיפות המיניות שקרו כאן בשבעה באוקטובר, חודשים רבים. נכון, לקח להם זמן להתעורר, היינו צריכות לצעוק חזק מאוד בעולם, אנחנו וגורמים אחרים. באמת הדוח הזה אנחנו מגישות אותו לתרמילה פאטן, השליחה של מזכ"ל האו"ם שהייתה פה בארץ לפני מספר שבועות,
והמטרה היא באמת להשמיע את הקול של הנפגעות, כי לצערנו באמת, לפי מה שידוע, מרבית הנפגעות לא שרדו, ולכן קולן לא יכול להישמע. אז המטרה היא באמת להשמיע את קולן, להעיר את העולם. וצריך אבל גם לזכור שיש פה מורכבות, כי מצד אחד אנחנו משמיעות את קולן, מצד שני אנחנו צריכים לזכור שגם יש פה מקרים פרטיים, והמאבק ההסברתי לא יכול לבוא על הגב של אף אחת, וצריך לעשות את זה מאוד בעדינות. ובזהירות. אילה, עד כמה אנחנו מגרדים את קצה הקרחון ממה שנעשה בשבעה באוקטובר, מאותן עדויות שאנחנו שומעים? אני חושבת שקשה לדעת. אנחנו לא יודעות, וייתכן שלא נדע אף פעם את היקף הפגיעות שהתרחשו, כי כאמור, חלק גדול מהנפגעות לא שרדו. ומבין אלה ששרדו, אנחנו יודעות מניסיון שתקיפות מיניות לוקח הרבה מאוד שנים, תקופה ארוכה למצוא את הכוח לדבר ולספר. ובטח כשזה קורה בזמן מלחמה, אז ייתכן שאנחנו אף פעם לא נדע את ההיקף האמיתי של מה שקרה פה. כן, במיוחד גם שקשה מאוד לאותם... לאותן שורדות לספר ולדבר, וזה משהו שצריך לקלב ולעבוד בצורה מאוד איטית ונכונה. צריך לאפשר להם קודם כל להשתקם ולשקם את חייהם ביותר חשוב מהכל. לגמרי. עורכת הדין אילה נויבך, מנהלת התחום המשפטי של איגוד מרכזי הסיוע לנפגעות ונפגעי תקיפת מיני, צריך לומר תודה רבה לך. תודה לכם. אנחנו רוצים לצרף אלינו את ג'ימי מילר, בן דודה של שירי ביבס, שנמצאת עדיין בשבי החמאס, יחד עם ילדיה אריאל וכפיר. שלום ג'ימי. שלום, צהריים טובים. ראינו רק השבוע את הסרטון הזה מהיום הראשון של המלחמה, מהשבעה באוקטובר. הנה אנחנו רואים אותו על המסך של שירי והילדים בחאן יונס. מה שלומכם? אנחנו בסדר. אתה יודע, ראינו את התמונות האלה, תמונות קשות, לראות ששירי והילדים הגיעו לשם, והיא מובלת כמו צון לאיזשהו מקום, בכוח, ואולי אפילו קצת באכזריות מסוימת, ומנסים לחסות את הילדים על מנת שלא יראו אותם. וזה לא נעים מן הסתם, ברור. תחושה לא נעימה. ג'ימי, מה אתה יודע, מה אתם כמשפחה יודעים לספר על מצבה ממה שאתם שומעים? דובר צהל אומר שהוא בקשר רציף איתכם, מעדכן אתכם. אנחנו לא יודעים יותר ממה שיודעים בתקשורת לצערנו. את מה שמפרסמים לכם בתקשורת זה מה שאנחנו יודעים, זה הדברים שאנחנו מודעים להם. וזה המצב, ואנחנו מייחלים ומקווים מאוד לשמוע בשורות טובות וכמה שיותר מהר. אמר דובר צהל ג'ימי שהם לא נמצאים בידי חמאס, לפי מה שהם יודעים, נמצאים תחת איזה ארגון אחר שנמצא ברצועת עזה. יש ניסיון, ואני יודע שאתה גם ביקרת בהרבה מדינות בעולם כדי לדבר על שירי והילדים, על אריאל וכפיר. יש איזה ניסיון כזה או אחר של מדינות, שאולי מדינות ערב, להגיע אל אותו ארגון? תראה, בסופו של דבר, מי ששולט ברצועת עזה זה עדיין החמאס, בינתיים. ולכן, הגישה היחידה שיש לנו מבחינה מדינית זה רק לארגון החמאס. אתה יודע, אין יותר מדי אלטרנטיבות ליצור קשר עם פלגים כאלה ואחרים. אתה יודע, זה כמו אצלנו, את יודעת שיש מאפיות וארגוני פשע, אז אי אפשר, אתה יודע, להתייחס לכל ארגון פשע. אתה בסופו של דבר יוצר קשר עם ארגון פשע מסוים אחד, והוא מגיע לארגוני פשע הקטנים. כן. ובסופו של דבר, מי שחטף אותם זה החמאס, ומן הסתם החמאס הוא זה שצריך לדאוג להחזיר אותם. זה ברור. השליטה של הרצועה עדיין היא בידי החמאס, והוא זה שצריך להחזיר אותם. הוא אחראי הבלעדי לחטיפה שלהם, והוא אחראי הבלעדי לחזרה שלהם. כן. ג'ימי, כשאתה שומע את שר האוצר סמוטריץ' אתמול בראיון שאומר, זה לא הדבר החשוב, החטופים, לא צריך, והוא מסביר את הדבר, צריך לומר, זה לא הדבר, לא צריך למעשה למקם את סדר העדיפויות בעניין הזה, צריך למוטט את החמאס, צריך גם להחזיר את החטופים, הוא אומר זאת, צריך להחזיר את החטופים, אבל כשהוא נשאל אם זה לא הדבר החשוב, הוא אומר, לא, זה לא הדבר החשוב, כאמור, לא צריך לעשות מדרג. אתה מבין את האמירה הזו שלו? אני חושב שאולי הוא חשב באנגלית ותרגם את זה לעברית. ואנחנו יודעים איך הוא מדבר אנגלית, אז יכול להיות שבגלל זה זה יצא לו ככה. אבל החטופים זה דבר שיש להם זמן קצוב.
אוקיי? למוטט את החמאס יש לנו עוד הרבה זמן. החזקנו מעמד עם החמאס כל כך הרבה שנים, לא יקרה כלום אם אנחנו נחזיק עוד קצת מעמד ונמוטט את החמאס גם בקרוב, אוקיי? אפילו בקרוב מאוד. אבל הדבר הראשון והעיקרי והמטרה הלאומית הכי חשובה כרגע של מדינת ישראל זה להחזיר את החטופים כל עוד חלקם נמצאים בחיים. ואני מדגיש חלקם כי אנחנו יודעים שכבר חלק גדול מהם לא נמצא בחיים. זאת אומרת שאני חושב שיש לו איזושהי טעות באמרה שלו, אולי הוא לא בדיוק התכוון, אולי הוא עוד יחזור בו, אולי הוא יתנצל, אבל נאמר כאן משהו שהוא בטח למשפחות של חטופים לא מתאים, בטח לא מתאים למי שיש לו שם אחות, אמא, אבא, ילד, ילדה, סבא, סבתא, זה בטח לא דברים שצריכים לשמוע. אני עוד מצליח להבין את זה בתור בן אדם מבוגר, שאולי הוא טעה ושאולי זה, אבל כשהילדים שלי שהם בני 12, 14 ו9 שמעו את מה שהוא אמר, כי הם היו מול הטלוויזיה, אז הם התחילו לבכות מצער, איך הוא אומר דבר כזה שהחטופים זה לא הדבר הכי חשוב. שהם יודעים שזה כרוך בסיכון חייהם של כל כך הרבה אנשים, שזה כרוך בסיכון של חייהם, של בני הדודים שלהם שנמצאים בשבי, שהם כל כך אוהבים אותם וכל כך מתגעגעים עליהם. אז יש כאן איזושהי אמרה מסוימת, והייתי שמח מאוד אם סמוטריץ' יעלה שוב על המסך ויגיד, משפחות החטופים, אני מצטער, טעיתי באמרה שלי, יצא לי בלי לשים לב, ואני חוזר בי, ובאמת המטרה הכי חשובה כרגע היא חזרה של החטופים. זו המטרה הלאומית הראשונה, וזאת המטרה שאנחנו מנסים להשיג אותה. כן. דבר ראשון. ג'ימי, אני רוצה לשאול אותך, מתי בפעם האחרונה נפגשתם עם ראש הממשלה, או מי מטעמו שוחח איתכם? בשבועות האחרונים נפגשו כמה מבני המשפחה עם ראש הממשלה, באיזושהי ישיבה מצומצמת כזאת או אחרת, שהתנהלה. אין לנו איזשהו משהו חדש שהוא יודע לידע אותנו, לספר לנו, או להגיד לנו, או משהו כזה. שוב, כל מה שבתקשורת יודעים, זה מה שאנחנו יודעים. כן. אולי אנחנו יודעים איזה קצת לפני, אבל אין לנו איזשהם ידיעות כאלה ואחרות שיכולות להדהד איזשהו משהו אצלנו, בני המשפחה. אני אשמח לשמוע את תגובתך לדוח של השר בקבינט המלחמה, גדי אייזנקוט, שמדבר על המשימות ועל היעדים של הממשלה, של המדינה, ובמה הם עמדו. ואני מניח שראית את הפרסום הזה, ולמעשה הוא מדבר גם שם בצורה חלקית על עניין החטופים שמדינת ישראל עומדת בהם, וכמובן העניין הביטחון האישי וכן הלאה. מה חשבת על המסמך הזה? תראה, אני אחזור ואני אומר שוב, שהמשימה הלאומית הכי חשובה כרגע של מדינת ישראל, על מנת שנוכל שוב לעמוד על הרגליים ושוב להיחשב למדינה חזקה עם ערכים, גם דתיים, גם לאומיים, היא חזרת החטופים. זה הדבר הכי חשוב שיש כרגע. הכי חשוב. אין דבר יותר חשוב מזה על סדר היום. בהחלט. השרים צריכים לדעת שהם הולכים לישון בלילה, הם צריכים לחלום על החטופים, ושמתעוררים בבוקר הם צריכים לחשוב על החטופים. יש מאחורי החטופים האלה בני משפחה, והבני משפחה האלה רוצים לראות אותם כאן, בחזרה, בארץ, וכמה שיותר מהר, לפני שיהיה מאוחר מדי. כן, ג'ימי מילר, אני כל כך מקווה לפתוח את השידור הבא שלי בהקדם, ולומר ששירי והילדים חזרו הביתה, ויחד איתם כל החטופים. תודה רבה לך. כל החטופים, אמן, וכמה שיותר מהר. תודה רבה, בשורות טובות. אמן. חוזר אלינו, השר יצחק וסרלאוף, שר הנגב והגליל, והחוסן הלאומי, צריך לומר, שלום. שלום. תודה שחזרת אלינו. רציתי לדבר איתך על עוד נושאים, והנה אנחנו שומעים את ג'ימי מילר, בן דודה של שירי ביבס, ועל האמירה הזו, שם סיימנו למעשה את השיחה שלנו, האמירה הזו של השר סמוטריץ', כי אפשר להסתכל על זה... הסברתי שיש כאן... לא, אני אומר, הסברת אותה, ואנחנו יכולים להסתכל, אני רק אסיים את השאלה, אנחנו יכולים להסתכל על זה בצורה רחבה, יש דעות, יש עמדות, גם של בני משפחות החטופים, צריך לומר, יש כאלו שחושבים בצורה אחת וצורה אחרת, אלו דעות לגיטימיות. ובסופו של דבר, האם אנחנו כמדינה שהפקירה את התושבים שלה, שבשבת, בבוקרו של חג, אנשים נחטפו ממיטותיהם, כמו שירי והילדים, אם המדינה לא צריכה לעשות כל שביכולתה, כל שביכולתה כדי להחזיר אותם הביתה. כולם מסכימים שצריכים לעשות הכל, רק יש אולי מחלוקת או דיון על, על הדרך. בסדר? אנחנו סבורים שהדרך להחזיר את החטופים זה על ידי לחץ צבאי, אבל אומרים, אחרים, אומר, רק אומרות שנייה, המשפחות השר, הלחץ הצבאי הזה פוגע. רק שנייה, רק שנייה. זה, אני מדבר לא רק בשמי, אלא בשם הרמטכ"ל, שהוא אמר את זה.
ויש כאלו שסוברים שצריכים להפסיק את הלחימה, לשחרר את כל המחבלים שיש בכלא הישראלי ולקבל את כל התנאים של החמאס וכולם תמורת כולם. ואנחנו סוברים שמי שאומר שצריכים לשחרר את החטופים בכל מחיר, אז אולי גם ניתן להם טנקים ושריוניות, כי זה בכל, זה גם בכל, מה זה בכל מחיר? ולכן אנחנו סוברים שיש דרך לעשות את זה, והדרך הזאת על ידי לחץ צבאי מסיבי, וראינו את זה בעסקה הקודמת, במומנטום שאנחנו, שממשלת ישראל, שמדינת ישראל הייתה מול החמאס, שהם הלכו והתקפלו וצמצמו את הדרישות שלהם, ובסוף הם נכנעו לרוב הדרישות שמדינת ישראל הציבה. אנחנו סברנו אז שאפשר ללחוץ עוד ולהחזיר את כל החטופים, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. השורה התחתונה היא שכולם מסכימים שצריך להחזיר את כל החטופים. מי שרוצה לומר שכאילו אנחנו, יש כאלו שזה לא מעניין אותם, אז ברור שזה לא נכון, ברור שזה חשוב לכולנו, ברור שכולנו רואים את התמונות ומזועזעים יחד עם כל עם ישראל על מה שקרה, ואנחנו דואגים וליבנו עם המשפחות, גם עם משפחות החטופים וגם עם החטופים שנמצאים בשבי החמאס. אני רוצה לשאול אותך שאלה על הקמת מדינה פלסטינית. הצבעתם במליאת הכנסת ברוב של 99 חברי כנסת, צריך לומר, בעד ההצהרה של ראש הממשלה, הצהרה שהוא הביא, כן. והממשלה אישרה אותה כולה, גם הצבעת בזה בממשלה, על הכרה חד צדדית. אבל מה אין בהצהרה הזו, השר וסרלאוף? אני מניח שאתה כבר קראת אותה מלפנים ומחוץ. אין שלילה של מדינה פלסטינית. כן, אנחנו בממשלה דיברנו על כך. ראש הממשלה, מה שהוא רוצה להביא את זה בהסכמה מאוד מאוד רחבה, ולכן יש פה צד טקטי ולא צד מהותי. כלומר, אפשר לדון בתוך המסגרת הזאת, וכמובן הדעה שלנו היא ידועה בעוצמה יהודית, ואני חושב שגם הדעה של כל הממשלה די ידועה, אלא רצינו להביא את זה בהסכמה רחבה, כי יש כאן עניין של אמירה בינלאומית ולייצר קונצנזוס מאוד מאוד רחב. אומר ראש האופוזיציה לפיד במליאת הכנסת לנתניהו, הצבענו בעד כן, אבל אתה המצאת איום שלא קיים, מדובר בספין, ואומר את הדברים הללו לפיד. טוב, בכל זאת הוא ראש האופוזיציה, ואתה יודע, הוא מבין שאנחנו נמצאים במצב שכל מדינת ישראל צריכה לתת אמירה ברורה ואחידה. מצד שני, הוא גם זוכר שהוא ראש האופוזיציה, ולכן הוא גם צריך לדבר מפוזיציה מסוימת. אבל אתה מאמין לנתניהו? ולתקוף. אתה מאמין לשותף לנתניהו בהיבט הזה, שלא מדובר כאן באיזה ספין שהוא ימציא מצד אחד, ומצד שני, שאם כבר הוא הולך למהלך כזה, הוא לא הולך על חבל דק כדי להגיע לנורמליזציה עם סעודיה, ובסוף יש הקמה של מדינה פלסטינית? אני מאמין לכך שהאצבעות שלנו מרכיבות את הממשלה הזאת. זה בזה אני מאמין, ולכן אני חושב שראש הממשלה הוא יודע מה אנחנו חושבים על כל מהלך וכל דיבור ושיח בנושא של סוגיה של הקמת מדינה פלסטינית. עצם השיח הזה מחליש אותנו לטעמנו, ואני חושב שראש הממשלה לא יתבלבל ולא יעשה טעויות כאלו של ללכת לכל מיני הרפתקאות שיביאו לנו לא רק חמאסטן אלא גם פתחסטן. אנחנו לא רוצים להיות שם. הוא לא התבלבל כי הוא מאמין בזה שזה לא צריך לקרות, או שהוא מחשש שלמעשה 64 המנדטים שלו לא יהיו? אני אומר לך כך, אנחנו שותפים בממשלת ימין, ממשלה לאומית, שלדעתי גם זה לא קשור לימין ושמאל, אבל לפחות הממשלה הזאת לא תיתן את ידה לשום מהלך של לא הקמת ולא הכרה ולא תשתיות למדינה פלסטינית. אנחנו מתנגדים לזה מכל אז בכל. אז אתה קורא לנתניהו להביא הצהרה אחרת? אני לא קורא לנתניהו להביא הצהרה אחרת. הצהרה הזאת הובאה לדיון בממשלה. הצהרה שמדינת ישראל לא תכיר לעולם במדינה פלסטינית, כמו שמבקש השר סמוטריץ'. אתה חופר במשהו שהוא לדעתי לא רלוונטי, משום שכן התקיים דיון בממשלה, וכן אמרנו את הדברים בצורה ברורה, והייתה שם תמימות דעים אצל כל חברי הממשלה. אז למה השר סמוטריץ', יום שאחרי ההצבעה בממשלה כאן בכנסת, קורא לנתניהו להביא הצהרה חדשה? בסדר, אבל בסופו של דבר סמוטריץ' הצביע בעד ההצהרה הזאת. זאת אומרת שגם ברור שגם אנחנו היינו רוצים להביא הצהרה הרבה יותר חד משמעית, ואולי גם נביא בהמשך, כן? אבל בהסבר של ראש הממשלה, שהוא רצה להביא את זה בהסכמה רחבה, אנחנו קיבלנו את זה, מבינים שמדובר פה בצד טקטי כדי לייצר אחדות רחבה מקיר לקיר בכנסת, בבית, במשכן הזה, אז הצבענו בעד. טוב, אני רוצה להספיק איתך. אתה אומר מה אנחנו חושבים בדבר הזה, ודאי שלא צריכים לדבר על זה ולא צריכים לחתוך את זה מהר, וכל השיח הזה הוא רק מחליש אותנו גם בעולם וגם מול אויבינו. אני רוצה להספיק איתך עוד שני נושאים ברשותך. אחד הוא הר הבית, הרמדאן, כן. קרב, יש את עמדת המשטרה ועמדת השר לביטחון לאומי להגביל עלייה גם של ערביי מדינת ישראל. אתה חושב שזה הדבר הנכון לעשות? כן. אני גדלתי ברובע, נולדתי ברובע היהודי, הבית של ההורים שלי, פחות מחצי קילומטר מהר הבית, מהגג שלהם רואים את הר הבית. ואני אומר לך שכל שנה, כשהיה מגיע הרמדאן,
היהודים שגרים באזור שם חיו בפחד, לא יכולו ללכת חופשי ברובע המוסלמי בשוק, משום שהיו התפרעויות והיו הסתות, ובתוך המסגד, בתוך אל-אקצא, היו אימאמים שמסיתים ושכים ודגלי חמאס וקריאות להסתה וקריאות לרצח יהודים. בוודאי שלא במלחמה, אנחנו צריכים לתת להם תמונת הניצחון הזאת. ואני חושב שהגבלת גיל, כי רוב המסיתים, לא יודע אם כולם, אבל הרבה מהמסיתים, הם צעירים יותר, ולכן זה שלמנוע מהם להגיע, זה ירגיע יותר את השטח. יש מי שאומרים, תראו איך החברה הערבית מתנהגת בצורה מופתית במהלך הארבעה חודשים וחצי האחרונים של המלחמה, ואילו הגבלה שכזו יכולה להציס את השטח. לפני הצצה של השטח, קודם כל, המציאות של השקט נובעת מיד קשה של המשטרה כלפי מסיתים וכלפי כל מיני אנשים, כל מיני אמירות. השר בן גביר מוביל את המדיניות הזאת במשטרה, ביד נחושה, ולכן אנחנו רואים שהשקט הזה בהחלט נשמר. כל אחד שכותב ברשת ומביע תמיכה באותו טבח של 7 באוקטובר, אז מגיעים אליו תוך דקות שוטרים הביתה ועוצרים אותו בגין הסתה. ולכן אני חושב שיד קשה, אגרוף ברזל, מדיניות שמוביל השר בן גביר, היא זאת שמייצרת את השקט. ודיברת על הסתה, ודיברת, סליחה, על תסיסה, אז אני שואל אותך, אני שואל אותנו כחברה, כמדינת ישראל, כמדינת חוק, אני שמעתי שיש גורמים במערכת הביטחון שהתנגדו להריסת בתים לא חוקיים, כי זה יכול לגרום לתסיסה. ויש כאלו שלא רצו לעצור גם אימאמים מסיתים במסגדים, משום שזה יכול לייצר תסיסה. ויש כאלו שלא רוצים לעצור כל מיני פושעים, כי זה יכול לייצר תסיסה במגזר. כלומר, מה הגבול? איפה הקו שאנחנו שמים? ואנחנו אומרים, אנחנו מדינת חוק, ולכן לא עוברים על החוק, ולא משנה, והיא מה. השר וסר להופתה, שר הנגב והגליל, כמו שאמרתי, וגם החוסן הלאומי, ונדמה ש גם הנגב, עוטף עזה, אולי היום... כן, המשרד שלי די פעיל. אבל הגליל הוא חבל ארץ מופקר למעשה, אין בו תושבים, והחוסן הלאומי, כמו שאתה יודע, אין כזה יותר מדי. איך אתה מטפל באותם תושבים, בתושבי הצפון, בסיוע? כן. קודם כל, האמון די נשבר בשביעי באוקטובר, ולכן התפקיד שלי היה קודם כל לייצר את האמון מחדש. אני בקשר עם כל ראשי הרשויות בגליל, אני מגיע אליהם לפחות פעמיים בשבוע, אני בשיח רציף איתם, ואני נותן להם את התקציבים, את המענה, ואמרתי להם בפגישותינו הראשונות, אני הלוביסט שלכם, כל משרדי הממשלה, תפנו אליי עם כל הבעיות שיש לכם, אני פה בשבילכם לעזור, וזה בדיוק מה שעשינו. אתה צודק, זה הסוגיה המרכזית, זה הליבה, גם אם נשפוך מיליארדי שקלים על איכות חיים ועל צמצום פערים, עדיין הם לא יחזרו הביתה, כי הביטחון זה הדבר המינימלי, הדבר הבסיסי שמגיע לכל אזרח במדינת ישראל. הסכם עם לבנון, הסכם אנחנו, זה מה שיחזיר להם את הביטחון? אנחנו סבורים, וכשאני אומר אנחנו, מתכוון גם לראשי הרשויות בשיח שלי איתם, הם לא מאמינים בהסכם מדיני, הם לא מאמינים ב-1701, שרק ירחיק בכמה חודשים, במקרה הטוב, את המלחמה שעלולה להתרחש, ואנחנו הגענו לקצה שאנחנו לא נוכל להמשיך לחיות בצורה שאנחנו יכולים להחזיר את התושבים, לא נקה בחיזבאללה מכה אנושה, ונרחיק אותם מהגדרות. זה מה שאומרים לי ראשי רשויות, אני חושב שצריך להקשיב להם, ואני חושב שזה דבר הנכון, לא לדחות את התקיפה הזאת, לבצע אותה, לעשות את מה שצריך לעשות. אנחנו לא רוצים לגרום לכך שהם אלו שיבחרו את העיתוי. כבר היינו בשביעי באוקטובר, מה קורה כשהאויב הוא זה שבוחר את העיתוי. אנחנו צריכים להכתיב את צד הזמנים פה, ואנחנו צריכים לעשות את זה, ועד אז התושבים לא יחזרו. השר יצחק וסרלאוף, שר הנגב, הגליל והחוסן הלאומי, עוצמה יהודית, תודה רבה לך. תודה. אנחנו מסיימים את הזירה הזו של יום רביעי, נהיה כאן גם בשבוע הבא. תודה שצפיתם, להתראות.